38? 38. לא, 6 כרגע. לא, 37 שנה? שנה, שתוק, אבל אנחנו בני 25. טוב, טוב, אני חייב לציין משהו אחד מאוד חשוב, שברביעי לרביעי יש לי יום הולדת. וזה יום אבל לאומי. זה נכון, יכול להיות אבל לאומי למדינה. הרביעי לרביעי זה לא יום הולדת של ארצות הברית או משהו? לא, באמת? הרביעי בג'ולי. 4th of July. הרביעי לרביעי זה יום הולדת שלי, שהיא גם... יום אבל לאומי הוכרז במדינה שלנו. במיוחד לנושים שמגלים את היום שנולדתי בו. טוב, אני חייב לציין ככה. כן, אבל אני נהג בינתיים, אנחנו ניסה לנו... צעצוע חדש יש? כן, אנחנו מתעדים את ה... מתעדים כל מה שאנחנו עושים, כי אנחנו לא יודעים מה יקרה מחר, כי אני יכול... כמובן שזה עולה לפייסבוק ועולה ל... לא, את הסרטון זה לא עולה לשום מקום, כי יש פה... אתה יודע, לזיונים אתה... זה שאמרת לה שאתה אוהב אותה ואתה רוצה שתבוא אליך. כן, נו, זאת הרגע שאמרת, איך קוראים לה? פיפ! לא משנה. לא משנה. בלי שמות, כי יש הרבה כאלה. זאת עם המתגאוויז? לא, מה פתאום מישהו אחרת, נראה לך? לא, מתגאוויז זה הוא. מתגאוויז זה הוא, לא אני. הוא מתגאוויז. טוב, חבר'ה... אני נהג, אתה תחזיק. לא, חבר'ה, מילה אחרונה, מילה אחרונה. זה יהיה לו בחיים לא יהיה מילה אחרונה. לא, כמו שהבחורות שלנו כרגע הן עושות מה שהן עושות, גם לנו מותר לעשות מה שאנחנו עושות. אני לא, אני צדיק תמים, אני נאמן תמיד לי ולעצמי. אני אמת שאני הייתי נאמן. עד הרגע. אני נאמן כמו בצופים. נכון תמיד. יא מניאק, אתה שוכב עם אנשים מהצופים? טוב. אני לא מבין, אתה עושה את זה בצופים כאילו? מי צופ? לא. אתה עושה את זה בצופים? לא. אנחנו יכולים ללכת? הבחור מתבייש. עם הצופים. עם הצופים, כן. אני נהג, תחזיק. טוב, אנחנו כאן מראים את השידור למקום אחר. הקוד? נו. אני לא יכול להגיד את הקוד? חבר את הסוויץ', תראו את הסוויץ' יפה. אני לא יכול להגיד את הקוד, זה 6359 כוכבית. לא, אני לא אגיד את הקוד עוד פעם, אבל זה 6 חבר. נו. 6, 3, 5, 9 כוכבית. ואני לא אגיד שם של האוטו שם, מה זה נכונה ליד הבית. אז זה 51. השלט עבד לי, אין שלט. ואם אתם גוררים, תשימו דלק. לא תגררו, זה האוטו היחיד